כמובטח, אנחנו אומרים עכשיו שלום לעורך הדין מרק צל, יושב ראש הסניף הישראלי של המפלגה הרפובליקנית. שלום. רואים אותך ושומעים אותך היטב. תשמע, אתה יוצא במסר בעיתון ישראל היום, מעט מפתיע צריך לומר, ישראל מחממת מנועים לקראת נאומו הצפוי של ראש הממשלה בקונגרס, אחרי שהוא הוזמן באופן דו מפלגתי על ידי מנהיגי הרוב והמיעוט בשני הבתים, ואתה אומר לראש הממשלה, אדוני אני תומך בך באופן פוליטי וכללי, אבל לא כדאי, זה לא העיתוי הנכון, תסביר מדוע. האויב הגדול, השטן מטהרן, ציר הרשע. אנחנו מכירים אותם דרך התקשורת השטחית, מהסיסמאות הנבובות. אבל מאחורי כל אלה מסתתרת מעצמה עם היסטוריה מרתקת, תרבות ותפיסת עולם שאף אחד לא טרח ללמד אתכם. ערוץ טוב גאה מאוד להציג את סודות איראן. קורס מרתק ומעמיק עם טובי המומחים בישראל. 12 פרקים מאלפים בהנחיית אלעזר שטורם, עם אליהו יוסיאן, פרופסור דוד פסיג, דוקטור תמר אילם והפרופסור מאיר ליטווק ואחרים. לרכישה עכשיו בקישור כאן מתחת לנגן. קודם כל, אנחנו בשיא מרוץ הבחירות בארצות הברית, כמו שכולם יודעים. וההופעה של ראש ממשלת ישראל, או ראש ממשלה של מדינה אחרת, בעיתוי כזה, ממש 4 חודשים לפני הבחירות, למרות שזה מאוד חשוב מבחינת האינטרסים של ישראל, אני חושב שזה יכול להיפרש על ידי הציבור בארצות הברית שכהתערבות יתר בעניינים פוליטיים של ארצות הברית. זה החשש שלי. כן, אז אתה אומר, יש רגישות בציבור האמריקני שהיא פחות ניתנת להבנה בציבוריות הישראלית. כלומר, אם מחר בבוקר יכבד אותנו בנאום במליאה לצורך העניין, תכבד אותנו מרין לה פן שעשויה בתוך שבוע להיבחר כראש ממשלת צרפת, אז אנחנו נראה בזה כבוד והערכה ולא התערבות בבחירות, ואצל האמריקאים יש רגישות מוגברת יותר בנושא הזה. כן, אבל אנחנו רואים את איך הציבור למשל התייחס למאמצים של הממשל ביידן להתחיל הליכים משפטיים נגד דונלד טראמפ. למה? כדי לפגוע בו ולהוריד אותו מהמרוץ. הציבור בארצות הברית לא אוהב דברים כאלה. הם רוצים להחליט עצמם מי יהיה הנשיא שלהם. זה זכות שלהם, ולכן הם ממש ממש רגישים לגבי דברים כאלה. אני מבין למה היושב ראש בית הנבחרים מייק ג'ונסון, הוא חבר, למה הוא החליט להזמין את ראש ממשלה שלנו לנאום בפני הקונגרס, זה טוב לרפובליקנים אם ככה הוא חושב, וזה הוא צודק. אבל זה לא רק רפובליקנים, הם צריכים להחליט מי יהיה הנשיא הבא, יש גם עצמאים ויש גם דמוקרטים. לכן אנחנו צריכים להיות רגישים לרגישות של הציבור בארצות הברית במועד הזה, בזמן הזה. תשמע, אחת הנקודות הבוערות בשיח הפוליטי הפנימי בישראל זה שהשמאל הישראלי להוט לעשות מה שאפשר, כולל הסתה של ממש נגד ראש הממשלה, כדי להביא למצב שבזמן הבחירות בארצות הברית בנובמבר, יכהן בישראל ראש ממשלה אחר, ראש ממשלה מהשמאל, ולכן הם נורא נורא לחוצים להביא לפירוק הכנסת וליציאה לבחירות עוד במהלך מושב הקיץ הנוכחי כאן בישראל. תסביר רגע מנקודת המבט של הפוליטיקה האמריקאית, למה זה כל כך חשוב לשמאל הישראלי שבנובמבר יכהן כאן בני גנץ או יאיר לפיד או נפתלי בנט או ראש ממשלה אחר מהשמאל בזמן הבחירות? השמאל בארצות הברית, הדמוקרטים, ובמיוחד הענף הפרוגרסיבי, הווק של המפלגה הדמוקרטים, הם רוצים לגרום לבלגן, כאוס, אוקיי? וככה הם חשבו, למשל, למה הם הסכימו לתת לביידן להיכנס לאימות עם דונלד טראמפ, ו-CNN, כי הם חשבו שזה גם יקרו לאיזשהו בלגן. אגב, והם יעשו אותו דבר, לפי דעתי, באוגוסט בשיקגו, בוועידה הדמוקרטית, שם יהיו גם המון מפגינים נגד הממשל, נגד ביידן, בעד חמאס, ובעד הפלסטינים. בעד הערבים, כן.
כן, זה ערבים, כן, מצוין. אז מה שאגב, הנה, טראמפ קרא לביידן פלסטיני, שמעת על זה? פלסטיני חלוש, כך הוא כנאות. חלוש, הוא אפילו לא הצליח בזה. בכל מקרה, הם רוצים לגרום להרבה רעש ואי יציבות ובארצות הברית, והם יכולים לעשות את זה גם כאן, יש שם גם עוד סיבה לכך, הם רוצים שישראל תיכשל במאבק נגד חמאס והיזבאללה ונגד איראן. זה חלק מההשקפה העולמית של אנשי אובמה. הם רואים את איראן כהמפתח ליציבות במזרח התיכון. כך הוא טען כאשר הוא רץ לפעם ראשונה לנשיאות ב-2008, וכך הם המשיכו לעשות, הם גרמו המון נזק, כולל את האביב הערבי וכל המלחמת האחים בסוריה וכו' וכו'. אז לכן הם רוצים לעשות אותו דבר עכשיו, הם לא חברים שלנו, הם לא ידידים שלנו, הם חושבים שישראל הוא חלק מה שקורה intersectionalism, הסיבה, שהפלסטינים המסכנים האלה הם אין להם זכויות והם צריכים לתמוך בהם נגדנו ולהוריד את ישראל מהמפה. ככה? כן. אני רוצה לשאול אותך את השאלה הבאה, בעקבות שקיעת האבק אחרי האימות שהיה ביום חמישי, אנחנו שוחחנו בפעם האחרונה כמה שעות ספורות לפני האימות, ואתה חזית במדויק את התוצאה, גם שביידן ייקשל קוגניטיבית, אלא אם כן יקרה לו נס, ונס לא קרה לו, וגם שיהיו קולות מאוד מאוד רמים בתוך המפלגה הדמוקרטית שקוראים להדחתו, גם הדבר הזה יתרחש כפי שאתה חזית, אבל עכשיו בחלוף מספר ימים, גם קרולין גליק אמרה את זה ברעיון שקיימנו איתה עכשיו לפני מספר דקות, אל מול הקולות הללו שקראו לביידן לפרוש, הולכת ומתחברת במפלגה הדמוקרטית התובנה שככל הנראה הוא לא יפרוש ויהיה מאוד מאוד קשה להרחיק אותו. איך הזירה נראית לך עכשיו, כמה ימים לאחר האימות הזה, ואיך אתה מעריך את מצבה של המפלגה הדמוקרטית? במשפט אחד, מצבה של המפלגה הדמוקרטית היא על הפנים, על הפנים, וזה לא רק זמה. אבל מה שאני כן מסכים עם קרוליין ואחרים, להוריד את ביידן מהמרוץ ללא הסכמתו, או להגיד אולי יותר נכון, לא הסכמתה של משפחתו, אז זה יהיה קשה, קשה מאוד, אוקיי? גם לפי הכללים של המפלגה הדמוקרטית, וגם בגלל המצב במדינות, כאשר רק ביידן והרס מופיעים עכשיו בפתקי ההצבעה. כן. אז עכשיו, אבל מה שאני כן רוצה להדגיש דבר אחד, יש מבחינה פוליטית, אנחנו ברפובליקנים, אנחנו מעדיפים לרוץ נגד ביידן, כי הוא באמת חלש. אבל זה לא כל הסיפור, ואני רציתי פשוט להסביר לצופים שלכם, שיש גם עוד פן, וזה הפן הביטחוני של במחינת אינטרסים של ארצות הברית וגם אינטרסים של ישראל והעולם כולו. ומה שמפריע לי, שכאשר ביידן הופיע כמו שהופיע ביום שישי אצלנו באימות, גם אויבי ארצות הברית ואויבי ישראל גם הסתכלו בזה. וזה ממש מפחיד אותי שהם יכולים, בגלל ההשקפה שלהם, הפרספציה שלהם שארצות הברית היא חלשה כעת, הם יכולים להיכנס להרפתקאות גם באזור שלנו, גם נגד טייוואן בסין, וגם בים סין. בים סין וגם צפון קוריאה ודרום קוריאה, זה דברים שמאוד מאוד מוסכנים, זה מזכיר אותי את המצב לפני יותר מ-100 שנה באירופה לפני המלחמה העולמית הראשונה, מאוד ממש מסוכן כאן, אבל מה לעשות,
נפיץ, מה לעשות עכשיו כדי למנוע את זה? קודם כל, טראמפ עצמו אמר משהו מאוד מאוד חשוב. ועם זה נסיים, רק מרק, משום שחבר הכנסת צביקה פוגל כבר ממתין, אז רק הציטוט הזה של טראמפ ואיתו נסיים. כן, הוא אמר לכל האויבים של ארה״ב וישראל, אמרו, אם אל תעיזו לעשות שום דבר בחמישה החודשים הבאים, עד שיום ההשפעה בוושינגטון, כי אתה לא יודע מה אני אמור לעשות כאשר אני אכנס לבית הלבן. עורך הדין מרק צל, יושב ראש הסניף הישראלי של המפלגה הדמוקרט, הרפובליקנית, הניתוח שלך, כן, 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 זה היה קשל בלשון, אני מתנצל על כך, אל תתבע אותי לשון הרע על זה. תודה רבה על השיחה ועל הניתוחים, שיהיה יום נעים, תודה רבה. תודה, זה תודה, כבוד אצלי ובשורות טובות. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. אנחנו מתמודדים היום עם הרבה מאוד פייק, והרפואה תבוא מהערוצים העצמאיים. רק הם יגידו את האמת, לכן אני מתראיינת בערוץ טוב. ערוצים אחרים טוענים שאנחנו עזועים, קונספירטורים. חבר'ה, קראתם את כתב האישום? חשפתי לכם את כתב האישום. תמשיכו לחשוף את הדברים האמיתיים, בלי צנזורה. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אם אזרחי מדינת ישראל, הפטריוט שאוהבים את המדינה, ייתנו לנבחרי הציבור שלהם את התחושה שערוץ טוב, ערוץ 14 וגלי ישראל הם כלי הביטוי האמיתי שלהם, בסופו של דבר גם חברי הכנסת יבינו שזהו הנתיב שבאמצעותו הם אמורים לפנות אל הציבור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. אז האזרחים צריכים להקשיב לערוץ טוב ולערוצים שפויים שלא לוקחים חלק במיצג הנוראי הזה של תעמולה תבוסנית בזמן מלחמה. דווקא זה שכל כך תוקפים את הערוץ הזה, זה סימן טוב, סימן שהוא מתחיל להיות משמעותי. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב.